זהו סרטון הדרכה לתפעול האפליקציה של דילבוק 360. ניתן להוריד את האפליקציה מכל טלפון חכם, סמארטפון. ראשית חשוב לציין שהאפליקציה קיימת במערכת ההפעלה של אייפון ושל אנדרואיד. הסרטון הזה מדגים כיצד להפעיל את האפליקציה במערכת של אייפון. מי שעובד עם מערכת הפעלה של אנדרואיד יעבוד עם אפליקציה מאוד דומה, אך לא זהה. קיים שוני, אך הוא לא מהותי. הדבר הראשון שיש לעשות הוא לגשת לחנות האפליקציות של המכשיר שלנו, אפסטור במקרה של אייפון או גוגל פליי במקרה של אנדרואיד, לרשום את המילה דילבוק באנגלית בצורה הבאה, בחיפוש, ולמצוא את האפליקציה שהלוגו שלה נראה כך. נוריד את האפליקציה למכשיר שלנו על ידי לחיצה על אינסטול או הורדה, ואז נוכל למצוא את האייקון של הדילבוק ביישומים של המכשיר שלנו. כשנלחץ על האייקון נגיע לעמוד הכניסה, שבו עלינו להזין את השם משתמש ביוזרניים. איפה שמופיע יוזרניים צריך פה להזין את השם משתמש שקיבלנו, את הסיסמה איפה שמופיע password, והיכן שמופיע server אנחנו צריכים לקבוע האם אנחנו מעוניינים להיכנס לחשבון הדמו שלנו או לחשבון הלייב, שכמובן חשבון לייב ניתן להיכנס אך ורק אם הפקדנו כסף. ואז נלחץ על לוגין על מנת להיכנס למערכת. בחלון הבא, לאחר מכן, נגיע לעמוד עם רשימה של מניות שאותם נוכל לערוך, להוסיף מניות, להסיר מניות כרצוננו. בחלון זה נוכל לראות למטה מספר לשוניות. הלשונית השמאלית הראשונה משמאל היא quotes. quotes בעברית זה ציטוטים. על ידי לחיצה על edit, כאן בצד ימין למעלה, או באנדרואיד אנחנו נראה סימן של פלוס, אנחנו נעבור לחלון שבו ניתן לבצע חיפוש של מניה מסוימת. נזין את שם המניה כאן בחיפוש, או את הסימבול שלה, ונלחץ על add. add באנגלית או אוסף בעברית, ואז done פה בצד ימין למעלה ברגע שסיימנו להוסיף, שיחזיר אותנו לחלון הקודם של רשימת המניות שלנו. על ידי לחיצה על אחת המניות כאן, לדוגמה אם אני לוחץ פה על גוגל, אנחנו נעבור לגרף של המניה, שאותו נוכל לראות באינטרוולים שונים של דקה, 5 דקות, 15 דקות, יומי וכן הלאה. כמובן שהאפליקציה לא אידיאלית לניתוח גרפים, אלא להכנסת פקודות, מעקב או סגירת פוזיציות. לכן אם ניתחנו את הגרף מוקדם יותר דרך המחשב, וכעת אנו מעוניינים להכניס פקודה דרך האפליקציה, נלחץ על טרייד בצד ימין למעלה, טרייד. בחלון הבא, אחרי שלחצנו טרייד, עלינו לבחור את סוג ההוראה שאנו מעוניינים לבצע, באנגלית order type. נבחר את parent and contingent, ההוראה התחתונה ביותר, parent and contingent, שתעביר אותנו לחלון שבו אנחנו צריכים להזין את הפקודה. בשלב הזה נבחר את כמות המניות שאנו מעוניינים לרכוש, בדיוק כאן איפה שמופיע CFDs. כמות המניות, לדוגמה אם אנחנו בוחרים 100 מניות, בשורה הבאה אנחנו נבחר את סוג ההוראה שאנו מעוניינים לקנות, האם זה קנייה במחיר שוק, אז נקבע מרקט, או האם במחיר שהוא שונה ממחיר של השוק ובקנייה עתידית מה שנקרא. ניתן לבצע את זה או בקנייה בסטופ, שזה קנייה במחיר שהוא גבוה מהמחיר הנוכחי, או בקניית לימיט, שזה מחיר שהוא נמוך מהמחיר הנוכחי של המניה כרגע. בשורה הבאה נצטרך לקבוע האם אנחנו רוצים להיכנס לעסקת לונג, אז אנחנו נצטרך לבחור buy, שזה קנייה, או להיכנס לעסקת שורט,
שזה sell, מחירה. במידה ונבחר קנייה עתידית, נצטרך להזין את המחיר שבו נרצה להיכנס לעסקה. נגלול למטה את החלון הזה ונוכל להזין את המחירים של הסטופ לוס והטייק פרופיט. תמיד הסטופ לוס יהיה ראשון והטייק פרופיט יהיה שני. סל סטופ זה סטופ לוס וסל לימיט זה טייק פרופיט. כעת נלחץ על סאבמיט שישלח את ההוראה לשוק. בשלב הזה, לאחר שההוראה נשלחה, אנחנו נוכל לראות בלשונית orders את ההוראה ששלחנו. מצד אחד ב-working קיימות כל ההוראות הממתינות לביצוע, כמו stop loss, take profit והוראה עתידית, ומצד שני, אם נלחץ על הלשונית השנייה, נוכל לראות את הפוזיציות החיות, הפתוחות שלנו, כלומר שהן בתוך השוק כרגע ולא ממתינות לביצוע, אלא כבר בוצעו. על ידי הלחיצה על לשונית accounts, חשבונות, אנחנו נוכל לראות את מצב החשבון שלנו, את הביטחונות שתפוסים לנו כרגע וכן הלאה. בכל רגע נתון נוכל לעבור בין הלשוניות ולבדוק את מצב העסקה שלנו, או את הפוזיציות הפתוחות שלנו, את הגרפים וכן הלאה. זה הכל, תודה ובהצלחה.